הסיגריה האחרונה המקומטת, קופסת הגפרורים הרטובה שמוכתמת בדם וזהה, אי שם, בזריחה השחורה הבוערת, בפעתי העיר הנצורה. אי שם, ביער הסבוך, החרישי מהצרחות שנדמו לפתע, מהדמעות שהתייבשו בטרם הספיקו לזלוג, כי אסור היה. אי שם, בצד השני של סוף העולם, צא וראה. המכתבים לא הגיעו לנמען. בין רוסטוב לחרקוב, בין קורסק לבודפשט, בית חולים נייד, אישה צוענייה שקרה בכף ידך. אתה תחיה, היא אמרה. הצחוק הפך לחנק. הלילות בהם הצלחת להירדם, בלי בלעות, בלי לקום מיוזח, חסר אוויר. הלילות האלה הם היו מתנה. צא וראה. השחור של הזריחה המקוללת ההיא הוא החותם, המוטבע בעיניים, שראו. אמי סיפרה שבכית בפעם הראשונה בפרסיה, כשהחזקת אותי על ידיך האוהבות. כי אז היה כבר מותר.